אני די כזה, אתה יודע, תפסתי את המשבצת הזה שהיא נוחה לי, כאילו כזה, אני טכנולוג, זה מה שאני יודע לעשות, לתכנת, אני טוב בזה. כאשר מה שהחברה אתה באמת צריכה היא full power, כמה שיותר להביא לקוחות. בכלל, כל הסיפור הזה של סטארט-אפ הוא התחיל מזה אחד החברים שלי, שהוא גם משקיע והוא גם יזם בעצמו, הוא פנה אליי ואמר שיש פגש איזשהו מישהו שיש לו רעיון מאוד מעניין, והוא שוקל להשקיע בו, אין לו שותף טכנולוגי, ואם אני מצטרף, אז כאילו אשמח להשקיע בשנינו. זה פתאום כזה, כל הכוכבים מסתדרים. היה לי ברור שאני רוצה להיות בזה בפנים, לא הדגשתי אפילו שנייה למחשבה, כאילו רגע להבין מי זה בן אדם שיושב מולי, כאילו מה מניע אותו, מה הוא חושב, מה הערכים שלו. כאילו, זה לא שאתה מסתכל מהפריזמה של רק האם בן אדם מתאים לך או לא. זה גם יכול להיות מהפריזמה של, אוקיי, אני רוצה להיכנס לתוך זה, ובוא נהיה מודע למה הפערים בינינו, ואז אפשר לעבוד עליהם. הדבר הכי בסיסי שאפשר לעשות איתו זה מבחן הבירה. זה בנאלי ללכת לשתות ביחד, ואתה יודע, לדבר על החיים, ואז דרך זה אתה יכול לגלות הרבה דברים על הבן אדם שאתה יושב איתו. אז זה דבר אחד. דבר שני זה מראש לבוא עם דברים שהם כאילו לחשוף את עצמי, כלומר, לחשוב על איזושהי נקודות שהם יכולים להיות בעיתים לי, כן? כאילו, יש נקודות שהן חשובות לי בחיי הסטארט-אפ, ולדבר עליהן. כמו למשל, איך עובדים על המוצר עצמו. כן, כאילו, אז נגיד, לי היה מאוד חשוב שנשתף את כל העובדים של החברה ונקבל החלטה ביחד איתם. ולשותף שלי הוא כזה בא מאוד יותר מעולם שכזה היררכי ושיש בן אדם אחד שמקבל החלטה. אז כאילו היה לו ברור כזה שזה רק אני והוא צריכים לקבל החלטה ולא צריך לערב עובדים. אז זה רק איזושהי נקודה אחת מתוך רבים. obviously, השוק הכי גדול שלנו זה היה בארצות הברית. וכשהצענו, כבר ראינו, אני חושב, איזשהו 9 חודשים של בתוך כל הסיפור בעצם זה 9 חודשים, אתה יודע שלחברה יש עובדים, יש משכורות, יש הוצאות, שרתים, מרקטינג, כאילו הכל, ופתאום אנחנו מגלים מציאות אחרת לגמרי. מגלים שבצורה ששוק בו פועל בעולם הגנטיקה, הוא אחר לחלוטין מאשר בארץ. ואז היינו צריכים, אני חושב לקחנו איזה כמעט חצי שנה של לעצור ולבנות הכל אחרת. בסוף יש לך סכום קצוב, בנינו אותו ל-X זמן, פתאום אתה אומר, טוב, זה X זמן ועוד 6 חודשים. וזה כאילו, זה 6 חודשים סופר משמעותיים שחברה קטנה. אז היה לנו כבר שלב, כאילו לקראת הסוף של החברה, שבה בעצם אמרנו, אנחנו רוצים לצמצם כמה שיותר את כל הדברים שהם לא קשורים לפעילות ליבה של חברה. היעד זה היה כמה שיותר להביא לקוחות. ואני די כזה, אתה יודע, תפסתי את המשבצת הזה שהיא נוחה לי, כאילו כזה, אני טכנולוג, זה מה שאני יודע לעשות, לתכנת, אני טוב בזה, ובוא נעשה את זה. כאשר מה שהחברה אתה באמת צריכה היא full power, כמה שיותר רופאים, כמה שיותר בתי חולים, כאילו, זה מה שהיה מציל את החברה, לא עוד פיצ'ר. אני כפאונדר של חברה, צריך לעשות את כל מה שצריך בשביל שחברה תשרוד. וזה לא משנה איזה כובע עכשיו אני צריך ללבוש, כלומר, זה שיש לי כובע CTO, זה לא אומר שאני רק ה-CTO. קודם כל אני פאונדר, ואחר כך אני ה-CTO. ועכשיו אני כפאונדר צריך ללבוש כובע של מרקטינג, וללמוד איך אני יכול לעזור לחברה למכור יותר, זה מה שצריך לעשות. אין לך את הפריבילגיה להיות כאילו, אני רע בזה, ממש גרוע, אז אני לא עושה את זה. זה בעצם, אם אתה גרוע, אז לך תלמד ותהיה טוב בזה. טוב מספיק בשביל חברה, תוכל להתקדם, אחר כך תביא איש מקצוע. חשוב להגיד שאם עכשיו היה לי קורא, כאילו את הבחירה, הייתי חוזר אחורה, ועם כל מה שאני יודע היום, אם הייתי נכנס לזה, אז אחד וחלק, כן. זה לימד אותי כל כך הרבה דברים, בהכל. אז החוויה שלי לגמרי מאוד חיובית, כאילו, זה מדהים.